Va yomer Adonai el Moshe Kat lehasamim Nataf Uhelet behel bena Samin ulbona Sakav Babbe vajije Basita ota ketoret Rokach maser rokeach Memulat aor kodesh ושחטת ממנה חדק, מנרדה ממנה לבני העדות, ואל מועד אשר יביא אליה שם הקודש, קדשים תהיה להם. בנמה ברטיב עליו ארון כתורת, שמים בבוקר, בבוקר, בטיבו את הנרות ג'תירנה, ובעלות אהרון את הנרות בין ארבעים ג'תירנה, כתורם תמיף לפני אדוני לדורותיכם. תנו רבנן פתאום הכתור כסעת, 368 מן היובה, 365, כמניין ימות ההממנה בכל יום, מה עשיתו בבוקר, מה עשיתו בערב, ושלוש המנים יתרים, שמן מדניס כהן גדול, מאות מלוב נביאו הכיפורים, מה הצירה למטה שבר יום הכיפורים, כדי לקיים מצווה דקה, מן הדקה, ביחד עשר סמנים היו הבלוחים, הצורי, והציפורים, והאלבנה, והלבונה, משכן שישי, מנה מור וציה, וציבו לנר, בהרקום משקל 16, 16 מנה, קושט, 12, כילופה 3, כינמון 9, בוריק קרשינה 9, קווין, ג'ן קפריסין, סיין תלת בקווין תלתה, בין לא מצא ג'ן קפריסין, מביא המר חיבר עתיק. מלאק סדומיטרו באה, מעלה הסוג כלשהו. רבי נתן הבבלי אומרך כיפח הירדן כלשהי. אם נתן בא דבש, פסלה בינסר מכל סמבניה היה פמיתה. רבן שמעון בן גמליאל אומר הסוריינו, אלא שרף הנוטף מעצה הכתף, בורית קרשינה למחיבה כדי לשפות בה את הסיפורים כדי שתנועה, ין קפריסין למה הוא בא כדי לשרות בו את הסיפורים כדי שתעזה, בהל אומר אליים יפין לך, אלא שאין מכניסין מרגליים במידש מפני הכבוד. תניא רבי נתן אומר כשהוא שוחק אומר הדת הדב הדק הדק, מפני שהכל יפה לה וסמין, פתאמה להצעין, כשרה לשליש ולרבייה לא שמענו, אמר רבי יהודה, זה הכלל אם כמידתה, כשרה לחצאין, ואם היסר אחת מכל סממניה היה מיתה. תנא בר כפרה אחת לשישים או לשבעים, שנה הייתה באה של שירין לחצאין, ועוד תנא בר כפרה, אילו היה נותן בה קורטוסל לבש, אין עדיין יכול לעמוד מפני ריחה, ולמה מערבים בא דבש, מפני שהתורה אמרה ככל שאור, בכל דבש לא תתירו ממנו, איש של אדוני.